משאלה אחת, סיפור לילדים מאת יצחק אברהמי. פרק 6, המפתח המתאים. בפרקים הקודמים סיפרנו על איתי ותמר שקיבלו משאלה אחת מדג הזהב של דודה בלה. דניאל, חברו של איתי, מייעץ לו לבקש שהמשאלות לא ייגמרו. כשהוא פוגש את תמר היא מראה לו מעטפה ואומרת שאין סיכוי שיתנו לה לצאת מהבית. עכשיו בואו ונתחיל. תמר נופפה מולי במעטפה הסגורה ואמרה בקול חנוק, אין סיכוי שאמא תרשה לי לצאת מהבית. למה? שאלתי. מי נתן לך את המכתב? מה כתוב בו? זה מכתב מהמורה לחשבון, אמרה תמר, וכתוב בו שאני צריכה להשלים את כל החומר שלא למדתי מהשנה שעברה. אמא לא תיתן לי לצאת מהבית עד שאני אסיים את כל החוברת. תמר צודקת, חשבתי. אמא לא תוותר לה על זה. אל תדאגי. ניחמתי אותה. אני אלך לברטוס ואבקש בשבילך מה שתרצי. עיניה של אחותי התרחבו בפליאה. אתה תסכים לבקש ממנו בית בובות? ברור. אמרתי, וחיוך גדול התפשט על שפתיה. אבל, התחילה תמר לומר, אך בדיוק אז נשמע צלצול. אסביר לך אחר כך. אמרתי, ומיהרתי לחזור לכיתה. כשתמר הראתה לאמא את המכתב, אמא נאנחה ואמרה בפנים רציניות. יש לך עבודה, תמר, את חייבת להשלים את חוברת העבודה. ועד אז את לא יכולה לצאת מהבית. אבל אמא, אמרה תמר בכעס, זה המון להשלים, וחוץ מזה, המורה בכלל לא לימדה את זה. תמר, אמרה אמא בשקט, האמת היא שהמורה כבר דיברה איתי וסיפרה לי שאת לא מרוכזת ולא מקשיבה ומפטפטת עם חברות במקום לעבוד. זה נכון? תמר שתקה. אבל אמא, היא הרימה את הראש, אני חייבת לצאת אני הבטחתי לדודה בלה שאאכיל את הדג שלה. אמא הייתה נחרצת. את נשארת כאן, תמר. איתי יכול להאכיל את הדג בתנאי שהוא סיים את שיעורי הבית שלו, היא הוסיפה. סיימתי כבר בכיתה. אמרתי. תמר הוציאה מהתיק שלה את השקית של הבוטנים לדג והגישה לי אותה, ואני סימנתי לה שלא תדאג, כי המשאלה שלה עומדת להתגשם. איתי, פנתה אליי אמא, לפני שתלך להאכיל את הדג, קח בבקשה את דוד וכרמל לסבתא אתי, וכך אוכל לעזור לתמר עם העבודה. אמא ציידה את דוד וכרמל בבקבוקי מים. אני לקחתי את הבוטנים בשביל ברטוס ויצאנו לסבתא. האמת שקצת הצטערתי שלא אוכל להישאר אצל סבתא אתי, אבל הייתה לי משימה. כשהגענו לסבתא, היא קיבלה אותנו בשמחה. דוד וכרמל רצו מיד לחצר ועלו על הנדנדה הגדולה. להתראות, סבתא. אמרתי. אתה לא נשאר? היא שאלה. סבא אבי יצא לקנות כמה דברים, הוא ישמח לראות אותך. אל תדאגי, אחזור לקחת את דוד וכרמל בערך עוד חצי שעה, ואז אראה את סבא. אני פשוט צריך ללכת לבית של דודה בלה. אתה הולך לבית של בלה, אחותי? התפלאה סבתא. אבל בלה בבית אבות. אני צריך להאכיל את הדג שלה. הסברתי. שתהיה בריאה, אמרה סבתא. בגלל הדג הזה, בלה ואני לא דיברנו תקופה ארוכה. באמת? הופתעתי. למה? אתה ידעת שלדג הזה היו פעם יכולות קסם? חייכה סבתא. חיכיתי לסיפור, אבל אז דוד וכרמל קראו לסבתא וביקשו ממנה עוגיות. בהזדמנות תספר לך, אמרה סבתא וכיבדה אותי בעוגיה לדרך. תזכיר לי. יצאתי מסבתא אוכל את העוגיה בהנאה. הסיפור שלה נשמע מסקרן, אבל לא היה לי זמן לחשוב על זה. חשבתי על המשאלה הגאונית שאני הולך לבקש מדג הזהב. משאלות ללא הגבלה. כל הדרך דמיינתי את כל המשאלות שאבקש. אופניים וקורקינט וסקייטבורד. למרות שפעם נפלתי וקצת מפחיד אותי לנסות שוב, אבל מה אכפת לי שיהיה? ומסוק עם טייס פרטי, ופיצריה פרטית, ובריכה ענקית. מה עוד? בית בובות ענקי לתמר. כמובן, רק שלא אשכח. התקרבתי אל הבית של דודה בלה, הושטתי את היד לכיס כדי להוציא את המפתח, ופתאום נזכרתי. המפתח! המפתח שיש לי הוא המפתח הישן. המפתחות החדשים נמצאים אצל עורך הדין דקל. התיישבתי על הגדר שמקיפה את החצר של דודה בלה, וניסיתי לחשוב מה אפשר לעשות. אורן אב הבית אמר לנו שעורך הדין צריך לתת לנו מפתח, אבל איפה אוכל למצוא אותו עכשיו?
הסתכלתי על תיבת הדואר של דודה בלה, ופתאום שמתי לב למכתבים שמציצים מתוך התיבה. מתוך סקרנות קמתי לבדוק במה מדובר. יכול להיות שאלה מכתבים חשובים שאוכל להעביר אל דודה בלה לבית האבות. היו שם מכתבים של חשבונות, 2 מכתבים באנגלית עם בולים מאוסטרליה, ובתחתית הערימה שמחתי לגלות מכתב רשמי מעורך הדין דקל, שהגיע כנראה עוד לפני שדודה בלה יצאה לבית האבות. על המכתב הייתה הכתובת של המשרד של דקל. מתברר שזה ממש לא רחוק, בקניון קטן. רצתי לשם ומצאתי את המקום. נכנסתי מתנשף ושאלתי את המזכירה אם דקל נמצא. המזכירה הסתכלה אליי בחיוך עייף ואמרה ששעות העבודה של דקל כבר נגמרו, ואם אני רוצה אפשר להשאיר לו הודעה. היא ניסתה להתקשר אליו והוא אמר שהוא עסוק ואין לו כוח לשמוע סיפורים על מפתחות. המזכירה אמרה שהיא מצטערת שהיא לא יכולה לעזור, ושכדאי לתפוס את דקל כשהוא במצב רוח טוב יותר. אמרתי תודה וחזרתי לבית של דודה בלה. עמדתי מתוסכל מול הדלת, התלבטתי אם כדאי להיכנס דרך החלון, ובלי לחשוב הוצאתי את המפתח מהכיס. הלוואי שהמפתח הישן יצליח לפתוח את הדלת. אמרתי לעצמי, וחשבתי שאולי כדאי לנסות. הכנסתי את המפתח לחור, ואכן הדלת נפתחה. עמדתי נדהם בפתח, וברטוס הסתכל עליי מתוך האקווריום. מה קורה? הוא שאל. כבר לא אומרים שלום? שלום ברטוס. מיהרתי להגיד. פשוט לא חשבתי שהמפתח באמת יכול לפתוח את הדלת. ניסיתי וזה פשוט עבד. אל תהיה מופתע, חייך הדג. התאמתי את המפתח שלך למנעול החדש. שכחת שיש לי יכולות קסם? הייתי בהלם. באמת אמרתי הלוואי שהמפתח יתאים. אוי לא. קראתי. זה אומר שבזבזתי את המשאלה השלישית? אני לא מאמין, חשבתי לעצמי. התוכנית שלי לבקש משאלות בלי הגבלה ירדה לטמיון. מה? נבהל ברטוס. זאת הייתה משאלה? המשך יבוא בפרק הבא. תודה רבה שהאזנתם לסיפור שלנו. כאן איתי נתניה, הבן שלי האהוב. להתראות בפרקים הבאים. ביי!